מיוחדת, רבותיי. ברכה מיוחדת לרבי שמעון. נמצאים בבית של דוסי היקר, קודם כל מאחלים לו החלמה מהירה בעזרת השם. הוא באמת מאוד יקר לי, אנחנו גדלנו איתו, ממש ימי התקופה שאבא נפטר, אנחנו ממש טיפל בנו מדליה והכל. כל הזמן היה שואל לשלומנו, מה מצבנו, גם הכלכלי, גם והכל. אנחנו פה ממש מאחלים לו החלמה מהירה ורפואה שלמה ויחזור לביתו בשלום בעזרת השם, הלוואי. ויש לנו משהו ששיחה איתו, אנחנו מבקשים שקט מהקהל. רק שנייה. סליחה שנייה. אוקיי, אנחנו רוצים לשמוע שיחה ידו ליקר שלנו? לא יכול? אני אגיד כאן הרב שלמה, אז הרב, הוא שומע אותי, כאן אני אגיד ממש פשוט הרב, ממש כן מבין, לא הרב שלמה, נגיד משהו לטיפ שנקבל מהאיש היקר הזה, חברי הכל במשך 20 שנה, אני רוצה לומר לכם, תהיה ראש המועצה, שדות נגב, במשך 4 קדנציות, יום לאחר הבחירות, הוא התייצב בכולל, ועד שחש כוחו, וראשון נכנס, והאחרון יוצא. מאיפה היה את השמיים הזו הגדולה שהוא קיבל? היינו קמים בו, כל כך מבוגר, והיינו מתביישים גאים עליו. מאיפה זה בא לו? טיפ מפרשת השבוע. כתוב בארץ ישראל, יש לנו 2 ספרי תורה. אחד בגבולה, אחד בחיקו. כל מקום שהולך הולך איתו. ולמה? וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד ליראת השם. האיש הזה בלימוד, קיבל יראת שמיים כל כך גדולה, כזו שמחה איתו שלו, הייתי בא לבקר פה בבית, לכן מוזכר. כל כך שמח שבאמת הצער הגדול ביותר שהיה לו, שהוא לא יכול להיות איתנו כל הכול. התפללו על הגל כמה חוששו. שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אמן. אמן. חוזר אלינו כל הזאת. אמן. רבותיי, כאן הקדוש ונקבע, אנחנו נמצאים כאן בביתו של חברנו היקר, שמעון ברדי אמנטה, בבית אבא. הוא ואשתו וילדיו, נכדיו, כל בני המשפחה המפוארה. ברוך השם, אנחנו זוכים להכניס את ספר תורה להיכל. אנחנו מאחלים לך, עכשיו הוא שומע אותנו כאן, שיהיה לכבודו דבר שכמובן נורא מעלייה. כמו שהזכיר כאן, רבי שלמה, הספר תורה שכתוב אצל המלך יש לו 2 ספרי תורה. אחד שמונח בבית גנזם ואחד שהוא יוצא ובא איתו למלחמה. זה בא ללמד אותנו, כמו שהזכרנו ואמרנו, על החיים הפרטיים של האדם ועל החיים הציבוריים של האדם. שהאדם שיוצא לעבודתו, שמקיים עבודה ציבורית, יש לו את הספר תורה שהוא מסתכל בו ולומד ממנו איך להנהיג. וגם יש לו את החיים הפרטיים שהוא כאן נמצא בביתו. אותו דבר גם שמעון, רבי שמעון, שיבדל לחיים טובים וארוכים, אמן כן רצון, שהוא יצא לעבודתו בחיים הציבוריים, עשה הרבה למען האזור, הרבה מאוד למען האזור, וכולם מכירים או מכירים לו את הטובה הגדולה. והדבר השני זה החיים הפרטיים שלו. אותו ספר תורה שגם הוא זכה לכתוב כאן ספר תורה בביתו, ויצא לו לשכוח ולהזכיר את זה,
יהי רצון בעזרת השם שכמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה שהתורה מגנה ומצלה מגינה ומצילה על עם ישראל כן תגן עליו אמן כן רצון. משפחה מיוחדת מפוארת שכולנו התאספנו כאן בביתו של רבי שמעון כלפה שמשמרו בחייהו. זה אחד מראשי המועצות שתמיד הייתי מתגאה בהם. אמרתי לו את זה ותמיד הייתי מתגאה בהם. איפה מצאנו ראש מועצה שישב בשירות קבוע? איפה יש לו זמן לשירות? אין דבר כזה. לא מדבר עכשיו שיצא לפנסיה, הוא גילה את מה שבתוך ליבו. אז היה אומר, עכשיו גמרנו, עכשיו כל גורלי להשם יתברך. ואתם יודעים שבכולל היה קבוע בצורה מיוחדת מדהימה, כמו שמעידים כאן בטוח מהכולל. רבותיי, נמצאים קצת לפני ראש השנה, מחפשים זכויות. עוד מעט נשאר לא מדהים. מה זה? נו, מה נעשה? מתקרבים. מה נעשה? משהו חפיף, אתה יודע מה שיהיה. מנהג ישראל להוביל את הספרי תורה תחת ברוקת, עם אורות מרקדים ומפזזים, עם שירה בקול רמקול, אנשים קופצים, עובדים, כן, כמו שרואים כולם. מה אתם חושבים שאנחנו הוצאנו את זה? לא. עוד בספר שמואל כתוב שדוד המלך היה לובש אפוד בד, יעני חלוק מיוחד, שהוא רק מיוחד לדברים או לאירועים מיוחדים. הלך לפני ארון השם, והנה הוא רק הגיע, מלך, איזה מלך? רואים אותו, קופץ, משולט, סלטות באוויר, רוקד, פאפה, מלך! מה אכפת לי? אבל הייתה איזה אחת מהחלון מסתכלת, מיכל בת שאול, אשתו. רואה את דוד המלך. זה מה הוא רוצה? יותר גרוע מכולם האנשים. ברוך הבא, כבוד המלך, אבל אני מתפלא שאתה מתנהג כאחד הרגילים, אחד האנשים הכי פשוטים. ככה אתה קופץ. ועוד יותר רגיל, כתוב במדרש, בילקוט שמעוני, שאמרה לו, אני מתביישת בך. אתה מלך של כל השבטים בעם ישראל. אתה מלך ענק בעם ישראל. מה אתה עושה? מגלה את הרגליים שלו, אתה קופץ, שולל חלטה, החלוק גולת, קצת גולת, רואים לרגליים. ראו את הרגליים שלך. בואו עלינה כמה, זה היה לא היה איתן. כמו הרגליים אחרים בעבור את זה כל יום, אנחנו סוגרים לחתום את כל יום. אבל ישראל, איך אתה? אני אומר לך, משפחתי, משפחת שאול המלך, מימיהם, מעולם, לא ראו את הידיים שלהם ואת הרגליים שלהם. מעולם, לא ראו ידיים. ואתה מלך. תביא לענה, צודקת. אבל מה חשבת? לפני הרכת. לפני מי צמא? לפני השם אני מתבטל קורקולים. שיראו לי רואה כל הגוף שיראו לי, מה אכפת לי? אני מצטמח את הקדוש ברוך הוא לא מעניין. אז כמה צריך להכיר לנו. רואים את ארוחת ספר תורה, תשימו לב. שאלה, אנחנו לא יודעים. כל הזרעה שלכם שאתם הולכים ורוקדים בספר, הקדוש ברוך הוא לוקח את הזרעה, מוחק את כל העבירות. הנה הבעיה, אתה רוצה ראש שנה, טובה. ימחק לנו את הכל, יורים עלינו הכל. רק מה? לא נאמר לחידה ונשום כתנו. אז הקדוש ברוך הוא לוקח את הזרעה. למה? כי זה לפני השם. יש כאלה באים לחכת תורה צפות, עניבה, מסתכלים, עומדים, שם האחרים שתרלי, הוא עומד מיד ככה, ידיים משולבות, מסתכל, נו מה? לא נעים לי, מה, אני בנקרי, אני חבר כנסת, אני שר, אני יודע מה, אני מחובר, מה הייתי? לרקוד כמו איזה ילד קטן, או אני שמן, אני לא יכול לקפוץ, לא נעים. אדם, כמה אנחנו לא נכונים. החתונה של הבן שלך, ראיתי עם השומן שלך ועם החליפה שלך, איך רקדת, איך עבדת, למה? הפוך. שם צריך להתבייש, אצל בורא העולם לא. לכן רבותיי, עצה קרה, צריכים לקבל להיות למעלה בראש שנה, אנחנו הולכים אותו העולם,
תן לנו חיים טובים, זכה אותנו בשנה טובה, רוצים? בואו נרקוד עם הספר תורה. נשמח שמחה אמיתית. פעם איזה... לא דיסקט. נו, זה שאיתו... די.ג'יי. אמר לי, תשמע, אני משתגע. אני הולך לחתונה שהיא לא דתית. מביאים לתותן, מביאים לכולם שיושבים, מקסימום צחקים איזה בדיחה, מוחאים כפיים, אבל אצל השדים השחורים האלה, שום דבר. הייתי בטוח ששתו איזה כדור או איזה וודקה, ורק שהם שטורים. למה? כי זה באמת למען השנאה. ולצערנו, מה שרואים עובדים אחרים, רק להנאה, או שהחבר יראה שאני יודע טרמבולה, או שהאישה, הבחורה הזאת תראה ככה, הכל הנעת עצמי, הנעתי, הם עושים נטו לשם שמיים, לשמח על הכלם, יש לי שמחה, קדימה, להפעיל את השמחה. בואו, רבותיי, זה ספרי תורה, ספרי תורה, זה... תביאו לי איזה יהודי שאתם רוצים בעולם, תגידו לו, קח את זה, זרוק אותו על הרצפה ותדרוך עליו. אדם, אין לו דעת, זה נקרא... טריסטי, לא יונק לו. מה אכפת לך? תקרא, זה הראש של בהמה, תקרא. לא, מה פתאום? מראה קודם כל שהוא יש לו שינוי, דבר שמראה כוח של הקדושה של הספר תורה. תראו, עוברים בסדר, ברחוב ובסדר, אנשים רק יודעים את הספר תורה. חסים את הראש עם הידיים, עם החולצה, לכבוד הספר התורה. לכבוד ספר תורה, למה? למה? לצערנו אנחנו מתחמקים את הספר תורה ולוחים עליו. תורה אומרת, אסור זה. אסור זה, מותר. מה אתה רוצה בעצם? רק מה, בפועל קשה לנו, אבל אם נקונה, כמה דרשנו, כמה אנחנו לוקחים, מה ביישנו מישהו, דיברנו על מישהו, גנבנו, רצחנו. לרצוח, דווקא לרצוח, מספיק שביישנו מישהו, הוא הסמיק, רצחת אותנו. לכן רבותיי, הספר תורה, הנה לנו הזדמנות, משפחת כלפה נתנה לנו עכשיו אשראי שנוכל להגיע לראש השנה שכולנו זכים וטהורים. אמן. שמחו בשמחת התורה בעזרת השם, ויבוא גם עבור העולם משלם.
בוא תיקח, תוציא, זבולון בוא תוציא. בואו, זבולון. איתן תוציא, אביגדור תוציא. אביגדור. יאללה, דווק, יאללה, אדרב. זה שהם וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם